גרעין יחד, איתכם כבר 18 שנה. משפחות שבנו את ביתם פה, בבית שמש, ולצד החיים הרגילים, מתנדבים ליצירת רוח מיוחדת, של קיום חיים מתוך תורה ושליחות, בחיוך ובשמחה. דרך פרויקטים ומיזמים חשובים שהפכו כבר למסורת. מה זה בשבילך גרעין יחד? להיות משמעותי איפה שאתה. פלטפורמה של חסד. לימוד והפצת תורה. המון עשייה עם מגוון אוכלוסיות. תורה, עבודה וגמילות חסדים. שכנות בשליחות עבור כולם. השותפות ההדדית, כ-40% מחברי הגרעין מגויסים למלחמה. יש פה קהילה של אנשים אידיאליסטים, אנשי חסד, אנשים שרואים שליחות בעיניים, אנשים שרוצים לעשות טוב לעיר בית שמש. דווקא בתקופה הזאת צריך להרבות אהבה ואחדות בעם. בואו להיות שותפים איתנו בעשייה שלנו בגרעין יחד בית שמש.